טוב, שלום לכולם. רב סמואל לייב הוא הרב ה... על המיקרופון. יש פה איזה... שומעים? כן, כן. טוב, שומעים? טוב. אז אני אומר שקרב נבי סמואל אולי הוא המחדל הגדול ביותר בכל מלחמות ישראל. כמובן יש אנשים שחושבים שמלחמות ישראל הן כולן מוצלחות ולא היו כמוהם, בייחוד הרמטכ"לים חושבים את זה, דן חלוץ שראה בטלוויזיה. אבל מה שאני אנסה להציג בפניכם, בניגוד לקודמי שחושב שכל הדברים שהיו זה רכילות, שזה בעצמו הייתי אומר רכילות, לא רציני. בסופו של דבר, חברים, השאלה הנשאלת לא מה בני אדם מספרים אחד לשני, אומרים אחד לשני, אלא האם חקרו ברצינות את הדברים. וזה נכון גם להיסטוריה, גם לכלכלה, גם לפסיכולוגיה, ואם מותר לומר, גם לפיזיקה ולכימיה. זאת אומרת, השאלה היא שאלה מתודית. אם המתודה או השיטה היא שיטה מבוססת, אז הדברים הן אף פעם לא האמת כשלעצמה, שזה כמובן מעבר לבני אדם, אבל זה מתקרב וכדאי לדעת, כי אותו דבר ברפואה. הרופא איננו יודע את הכל, אבל זה לא רכילות. והעובדה היא שבני אדם בסך הכל חיים יותר שנים מאשר בעבר, מלמד שזה לא רכילות. בכל מקרה, נבי סמואל. כמה זמן שיש לנו זה לא מספיק בשביל לתאר את האירוע. אז אני על הנושא הזה פרסמתי שני ספרים, אחד מהם ספרון קטן, רק על הקרב עצמו, ואחד מהם נקרא דרך רק למורשתו, שזה מתאר לא רק קרב נבי סמואל, אלא גרם סן סימון, ומכבי וקרבות אחרים, ופה כל הספרים נמצאים, ומי שרוצה לדעת יותר, לבדוק יותר, לראות את המקורות, יוכל גם לרכוש אחרי ההרצאה. ובכן, בואו נתחיל מזה שמטרת הערבים במלחמת העצמאות לא הייתה להשמיד את היהודים. אפשר להגיד, זה נכון גם לשאר מלחמות ישראל. ומדוע? כי הם ידעו שהם לא מסוגלים. בניגוד לנו, שאנחנו כל הזמן אומרים, רצו להשמיד אותנו, רצו להשמיד אותנו, בלי שאנחנו בכלל, זה לא מבוסס, וזה מראה של אי הבנה מוחלטת של התפיסה הערבית ושל הידע הערבי. הערבים לעומת זאת, למשל בדצמבר 1947, קצת לפני אחרי הקפטן בנובמבר, נפגשו בקהיר, והם הגיעו למסקנה שאין להם שום סיכוי לנצח את היהודים. זה עוד לפני שרק התחילה המלחמה. כן, נשאלת השאלה מה הייתה מטרתם. מטרת הערבים בחצי הראשון של המלחמה, זאת אומרת עד הקמת המדינה, היה לגרום לאמריקאים לחזור בהם מהתמיכה בהקמת המדינה, ואז הם יגישו למועצת הביטחון של האום הצעת החלטה שהקפטט בנובמבר מתבטל, והיהודים לא יעזו להקים מדינה בניגוד להחלטת האום. זאת הייתה החשיבה הערבית, שהיא כמובן, כפי שתראו תכף, לא הייתה בעצמה מבוססת, אבל אין בזה רבותה, כי בכל המלחמות בהיסטוריה, לרבות בכל המלחמות שלנו, התפיסות של המנהיגים אינן מבוססות. והסיבה לכך היא כמובן הרצאה מסוג אחר, כמו שכתבה ברברה טוכמן בספרה מצעד האיוולת, שכל המלחמות בהיסטוריה, אפשר להגיד רוב המלחמות בהיסטוריה, זה בסופו של דבר איוולת, אבל בני אדם לא כך מעוניינים לשמוע את זה, כי יש בזה מיתוסים, ובעלינו, וילדינו, ואבותינו נלחמו, אז מה נגיד שזה מי? זה מחדלים? בכל מקרה, הערבים חשבו שהם יצליחו לשכנע את ארצות הברית. ואיך הם ישכנעו? אז הם יחסלו יישוב אחד, למשל את גוש עציון, ניסו לעשות את זה ב-14 בינואר 1948, ואם הם יהרגו את כל חברי גוש עציון, זה יראה לאמריקאים שאם תקום מדינה, אז כל היהודים יחוסלו,
ובגלל הקול היהודי בארצות הברית, ב-48 זה שנת בחירות בארצות הברית, והנשיא טרומן לא נבחר לפני זה, אלא הוא מונה אחרי שהנשיא לפניו רוזוולט נפטר והוא היה סגן נשיא. וטרומן רצה להיבחר, והיהודים אז והיום היו בעצם לשון המוזניים. והעוצמה הפוליטית של היהודים אז והיום הייתה והינה חזקה מאוד. וטרומן לא יכול היה להרשות לעצמו, אחרי השואה, שתהיה שואה נוספת בארץ ישראל. מצד שני, כיוון שכמה עשרות אלפי אמריקאים נהרגו במלחמת העולם השנייה, הוא גם לא יכול היה להרשות לעצמו לשלוח צבא אמריקאי להגן על היהודים. אז מה הפתרון? הפתרון שלא תקום מדינה יהודית. אז הערבים ניסו לחסל את גוש עציון ונכשלו, ואז הם עברו למה שנקרא מלחמת הדרכים, שהעיקר שבה זה לחסום את הדרך בין ירושלים לבין השפלה. כיוון שבאותו זמן התגוררו בירושלים 100,000 יהודים, ובירושלים ובסביבה 120,000 ערבים, 40,000 בירושלים, אבל עוד 80,000 בסביבה, אז ירושלים לא יכלה לספק לעצמה את הצרכים, צריך היה להביא לירושלים כל יום 40 טון אוכל, מצרכים וכיוצא באלה. וכיוון שהיהודים, אנחנו זאת אומרת, לא ממש היו לנו יישובים בכל מקום, והיו שטחים גדולים שהיו בשליטת הערבים והתיישבות של הערבים, אז הערבים פשוט הוציאו חוליות קטנות, כמו היום, כמו היום, כמו באינטיפאדה, כמו היום באזור הר חברון, הוציאו חוליות קטנות, פגעו בדרכים, בכלי הרכב, וכמו שהיום יש כאלה שמפחדים לנסוע לאלון מורה, אפילו שאי אפשר להגיד שהערבים חוסמים או משהו כזה, אותו דבר היה גם אז. חברים, גם היום וגם אז, רוב הציבור מפחד מהסכנה. סך הכל הפחדנות זה דבר, אפשר להגיד, נורמטיבי, לא רק אצל בני אדם, גם אצל בעלי חיים. ובכן, הערבים הצליחו לפגוע בכלי רכב ובשיירות, והיה משבר גדול. ואז ארצות הברית, ב-19 לחודש מרץ 1948, הגישה הצעת החלטה לאום שלבטל את הקפטט בנובמבר, והמדינה לא תקום. זה היה, אם אפשר לומר, המבוא למה שאנחנו הולכים לדבר. בן גוריון, שהוא היה המנהיג הבלתי מאוער, לטוב ולרע, אין אדם מושלם, גם לא משה רבינו, עובדה חטא לא נכנס לארץ ישראל, לא לדבר על דוד המלך, אז גם בן גוריון היו לו הרבה מגרעות, אבל אין ספק שבן גוריון הוא הנהיג את התנועה הציונית ואת הציבור היהודי ואת המלחמה ב-48 או בתש"ח. בן גוריון החליט בפרוץ המלחמה שהאסטרטגיה תהיה פביאנית. פביאנית על שם אותו פביוס הרומאי במלחמות נגד חניבל, כשחניבל כמעט כבש את רומא, התפיסה הייתה דחיית הכרעה. זאת אומרת, אנחנו לא נשתדל שלא תהיה מלחמה בהיקף מלא, מכל מיני סיבות. אפשר לומר שגם צוק איתן היה פביאני, ויש כאלה אומרים שזה צוק מוצדק, לא מוצדק, זה לא חד פעמי. עכשיו, אבל, כשארצות הברית חזרה בה מתמיכתה באו"ם, ובן גוריון אמר, לא משנה, המדינה תקום בכל מקרה, בן גוריון שינה את האסטרטגיה מאסטרטגיה של דחיית הכרעה לאסטרטגיה של הכרעה, מדפנסיבית לאופנסיבית. הסיפור של ההחלטה של בן גוריון, כרגיל, הוא לא סיפור ברמה העקרונית, אלא אירוע מסוים, והאירוע המסוים הוא קרב שיירת חולדה, וכיוון שאתם קבוצה שחלק מכם מטיילים מדי פעם, אז אני מציע לכם לטייל איתי בקרב שיירת חולדה ולשמוע מה באמת היה שם. אחד האירועים החשובים בכלל במלחמת העצמאות זה האירוע בקרב שיירת חולדה, 31 במרץ 1948,
כשכוח של פלמח, גדוד פלמח, היה צריך להגיע לירושלים, הספסוף ערבי ירה מרחוק, מפקד הכוח, אפשר להגיד, נפצע קל והפסיק לתפקד, העביר את הפיקוד ליוסף טבנקין, מפקד הגדוד הרביעי, יוסף טבנקין במרכאות נשבר ונתן פקודה לסגת, אבל היה משוריין אחד שהוקף על ידי ערבים, הגדוד היה 300 מטר מהמשוריין, המשוריין ביקשו עזרה, בקשת עזרה נמצאת בארכיון צה"ל, זאת אומרת, הכיתוב שלה, הטבלול שלה, לא באו לעזור, הפעילו את חומר הנפץ במשוריין והתאבדו. עכשיו, כשמפעילים חומר נפץ ומתאבדים, לא כולם מתים, חלק מהם רק הבטן יוצא החוצה, אחרים רק הרגליים נקטעות, הם צעקו הצילו הצילו, איש לא בא לעזור להם, גדוד פלמח 300 מטר מהם, ושלא תבינו אותי לא נכון, אני לא, בראש שלי לא להשמיץ את הפלמח ולא לשבח את הפלמח. השאלה היחידה שאני שואל את עצמי ואותכם, האם העובדה נכונה או לא נכונה? ואם העובדה נכונה, תפיסתי, בניגוד לקודמי ולרבים אחרים, את העובדות צריך להציג על השולחן. וכבר אומר לכם מראש מדוע, כי אם אתה לא תשים את העובדות על השולחן, לא תוכל להפיק לקחים. אם לא תפיק לקחים, הכישלונות יחזרו במלחמות הבאות. זאת אומרת, זה בעצם, אם אתם רוצים, הנוסחה. הנוסחה היא שאתה מעדיף לא לספר את הכישלונות, אבל אם לא תספר את הכישלונות, יהיו כישלונות נוספים. מי שלא חקר את פרשת הלמדי, שכל מה שאתם יודעים עליה לא נכון, מי שלא חקר את פרשת הלמדי, קיבל את לטרון. ומי שלא חקר את לטרון, את גבעת התחמושת. ומי שלא חקר את גבעת התחמושת, את החווה הסינית שבה השתתפתי, מי שלא חקר את החווה הסינית, קיבל את סולטן יעקב, ואחר כך את לבנון השנייה, ואחר כך את סנג'אייה. זאת אומרת, אין ברירה. אתה חייב לחשוף את האמת, כמה שזה לא נעים, וכמה שזה אפילו פוגע במשפחות השכולות. אבל אם אתה לא, א', לא בטוח, כי חלק גדול מהמשפחות השכולות דווקא מעוניינים לדעת האמת. אבל אפילו אלה שלא מעוניינים לדעת האמת, לעניות דעתי לא צריך להתחשב, משום שאז אם לא תחקור את האמת, תביא לכישלונות נוספים. ובכן, מה שקרה שם בשיירת חולדה, שאנשים לא באו לעזור להם, וכיוון שרצו להסתיר את זה, המג"ד יוסף טבנקין והסמג"ד עמוס חורב שחד עד היום, והיה אלוף בצה"ל, נסעו לתל אביב, נפגשו עם ראש המפקדה הארצית, זה מקביל לשר הביטחון ישראל גלילי, שיקרו לו, והשקר הוא דבר נורמטיבי בחברה האנושית ובייחוד בנושאים צבאיים, ואמרו לו שהדרך לירושלים חסומה. גלילי רץ לבן גוריון ואמר לו שהדרך לירושלים חסומה, אף אחד לא בדק, לא חקר, לא שאל, קיבלו, אמרו, קיבלו. מה שגם טעות גדולה, כל דבר צריך לבדוק, צריך להטיל ספק בכל דיווח, כאן לא עשו את זה, לא עשו את זה, ואז, אבל זה קצת עם הד קצת, לא? אקו. ואז בן גוריון קיבל את ההחלטה לפרוץ את הדרך לירושלים. פה אנחנו בעצם נמצאים, ומהרגע הזה עוד כמה דברים נוספים ונגיע לנבי סמואל. ההחלטה לפרוץ את הדרך לירושלים, יש פה בעיות טכניות, ההחלטה לפרוץ את הדרך לירושלים נקראת מבצע נחשון, וככה בשביל הרכילות, הרי זה שקדם לי, אפשר להגיד ראשו מלא רכילות, אז בשביל הרכילות מבצע נחשון יש לו שתי קבוצות מאמינות בהסבר שונה למה נחשון. קודם
כל השם נחשון נתן ראש אגף המבצעים, פרופסור, אז היה למד תואר שני. מה זה הדבר הזה? הראשון היה בסדר. בטנט הראשון, מה זה פה הבאת איזה תיקון? תיקון, תיקון, תיקון. איפה הטכנאי? תגידו, אלה שמביאים את הרמקולים והכל מקבלים תמורה עבור זה? מקצועי זה בטח לא. אז תארו לעצמכם שגם את המלחמה ככה מנהלים, וזה נותן לכם אינדיקציה איך מתנהלות המלחמות, אם אפילו לא יודעים לארגן רמקולים. טוב. לא, זה כמעט נורמה. בכל מקרה, לא צריך ספרים, זה ידוע. בכל מקרה, חברים, יגאל ידין, שהוא היה בגיל 29 הרמטכ"ל בפועל של מלחמת העצמאות, כי במלחמה לא היה רמטכ"ל. למה לא היה רמטכ"ל? כי יעקב דורי הרמטכ"ל חלה לפני המלחמה, תפקד כל המלחמה בסנטוריום בחיפה. אז זה גם נותן לכם אינדיקציה על איזה סוג מלחמה זאת הייתה. אני רואה שכמה צוחקים, ולמה צוחקים ממבוכה ולא יכולים להאמין. מדברים על מלחמת העצמאות, מי יודע מה, וזה משהו, פתאום התברר שהיה איזה אדם חולה שמינו אותו לרמטכ"ל, ורוב הזמן היה בסנטוריום. לא יכלו מישהו אחר? טוב, בשביל זה צריך לעבור קורס שלם, וצריך לשבור כמה מיתוסים שעשרות שנים אתם פחות או יותר מאמינים. מכל מקום, המפקד בפועל היה יהודי בן 29, בעל תואר שני בארכיאולוגיה, יגאל ידין. ואם אתם שואלים אותי משהו חיובי, הגיבור לפי דעתי של מלחמת העצמאות, בואו נעזוב את בן גוריון, שזה מובן מאליו, זה יגאל ידין, לא אף אחד אחר. זה שבן 29, שלא פיקד לפני זה כמעט על שום דבר, ניהל את המלחמה כמו שהוא ניהל, ובמבחן התוצאה זה הצליח, זה דבר מדהים. תחשבו היום איזה בן 29, בקושי אני יודע, עובר את הכביש בלי לתת יד למישהו, ופתאום מנהל מלחמה. דן חלוץ ראיתם איך הוא ניהל מלחמה, דאטו ראיתם איך הוא ניהל מלחמה, כשהם בכל זאת בני 50, אני יודע מה, כבר היו אלופים, היו מחטים, פיקדו כאילו, כשבודקים מה הם פיקדו, לא פיקדיל. אז יגאל ידין שהיה אדם משכיל מאוד, ואני חושב אדם רציני, נתן למבצע הזה את השם נחשון, על שם נחשון בן עמינדב. אבל בירושלים היה דבר אחר. בירושלים, בין הקסטל לבין צובה, שזה היה כפר ערבי, היום פלמח צובה, הייתה מחצבת אל ישר, ששם חצבו אבנים לבנות את ירושלים עוד משנות ה-30. ומחצבת אל ישר הייתה הגנה של קבוצה של פלמח, והנה פתאום בחודש מרץ שני לוחמים ולוחמת יצאו לקטוף רקפות, והלכו לצובה, אז מצובה ירו בהם והרגו אחד, פצעו את השני ואיכשהו הצליחו להיחלץ. ואז החליטו למנות מפקדה למערב ירושלים, והמפקדה למערב ירושלים, מפקדה היה נחום שושני, סטודנט למתמטיקה מכפר סבא, שהוא פיקד על מערב ירושלים, זאת אומרת על מחצבת צובה ועל מוצא. והנה פתאום כשהוא היה בירושלים הוא קיבל הודעה שערבים תוקפים את המחצבה. לקח משוריין עם עוד איזה שבעה אנשים, נסע מהר מהר מהר, הגיע למחצבה, ירד, אמר לאנשים אחריי, רץ, ואף אחד לא רץ אחריו. ואז הוא עד היום לא יודעים איפה הוא, אבל לפי המידע של השי, השי זה שירות הידיעות, הערבים קרטו את ראשו, שמו את זה על כידון, הלכו בכפרים ואמרו ככה יעשה ליהודים. מה היה הכינוי בהגנה לנחום שושני? נחשון. אז היו בירושלים חשבו שמבצע נחשון זה על שם בחור נחום שושני ולא על נחשון בן עמינדב. מכל מקום, בלי להיכנס לפרטים, והסיור חוץ משיירת חולדה זה הקסטל, שזה כישלון היום ונורא, אבל בנבי סמואל יותר, מבצע נחשון נכשל. מה זאת אומרת נכשל? הדרך לירושלים לא נפרצה. בסדר, נסע שיירה אחת, עוד שיירה ונסגר. ואז מפקד מבצע נחשון היה שמעון אבידן, מפקד גבעתי. ואז החליטו להעביר את זה לפלמ"ח. ואז החליטו שזה יהיה נחשון צעיר,
אבל הפלמ"ח, מה פתאום נחשון צעיר? מה, אנחנו אחרי שמעון אבידן? ואז במקום לקרוא לזה נחשון צעיר, קראו לזה הראל. מה שנקרא חטיבת הראל זה לא הבסיס, הבסיס הוא מבצע הראל. ומי שהיה במבצע הראל, הוא הפך להיות חטיבת הראל. מפקד חטיבת הראל זה יצחק רבין, שהודח חודש לפני זה. למה הודח רבין? אגב, רבין הודח כבר ב-47 כשהיה מפקד הגדוד השני של הפלמ"ח, והיה כישלון באיזה פעולה על איזה כפר ערבי על יד פתח תקווה. בעקבות הכישלון הזה רבין הודח, במקומו מונה משה נצר. עכשיו, רבין הודח למעלה ונעשה קצין המבצעים של הפלמ"ח, אפשר להגיד סגן מפקד הפלמ"ח, אבל לפי יגאל אלון, סגן מפקד הפלמ"ח זה נושא תיק המפות. זאת אומרת, יגאל אלון הולך, ואחריו הולך הבטמן, זאת אומרת המשרת, וקראו לו קצין המבצעים. אז כי המבצעים, מישהו בכלל ידע מה זה קצין מבצעים, איך מארגנים, הרי זה עד היום ספק אם יודעים. למשל, אמנואל ולד כתב עבודה גדולה אחרי מלחמת לבנון הראשונה, ובין היתר, לכן הוא נזרק מצהל, אמנואל ולד, והוא כתב שבצהל אין עבודת מטה. מה תפקיד קצין המבצעים או קצין אג"ם? עבודת מטה. אבל אם היום לא יודעים, אז מישהו חושב שאז ידעו. בכל מקרה, רבין שהודח בעקבות נסיגת ארצות הברית, הרבין היה בפרוץ המלחמה מפקד חזית הדרך לירושלים. חזית הדרך לירושלים נחסמה, אז המפקד הודח, ובמקומו מונה שאול יופה, ושאול יופה נפצע בשרת חולדה, ובינתיים הכל השתנה, אין חזית הדרך לירושלים, יש נחשון, ונחשון נכשל, ואז לקחו את הכושל הקודם שכבר פעמיים הודח, אבל הוא יודח עוד פעם עוד מעט, ולכן, תראו, הייתי אומר שהלקח העיקרי של ההיסטוריה הצבאית הישראלית, שמי שמודח שלוש פעמים נעשה רמטכ"ל, שר ביטחון וראש ממשלה. וזה הסיפור, כמו שאומרים, כמו שאמר רבי הלל, על רגל אחת זה הכל. אלא אם אני אגיד רק את זה, תגיד, תוכיח, מה יש פה להוכיח? אלה, תפריחו. אבל מי יכול להפריך בכלל דברים כאלה? תראו, הדברים האלה שאני אומר לכם, זה הוצאות דיבה ברמה גבוהה. ואם באמת זה היה לא נכון, מזמן הייתי נתבע ומשלם ויושב, וכמו שאתם רואים, 50 שנה אני הקוץ בתחת של המדינה, וכמו שאמר בני פלד, הפרונקל של המדינה, ובינתיים חי לא רע, והם בבתי אבות, ובית לוינשטיין, אם לא לזרח בית גברות. בכל מקרה, מאיפה המידע? יש שם ספרים, ותמיד, בכל ספר שיש לי, יש מראה מקומות. המסמך הזה, הרעיון הזה, אבל זה כבר, אני צריך להסביר איך עושים מחקר. ואני את המחקרים שלי עושה באופן הכי מדוקדק שאפשר. ואני אתן לך, לאור השאלה ששאלת, איזה בדיחה. שאלו פעם את ראש ה-CIA, מאיפה אתה יודע? כמו שאמרת, מאיפה המידע? מאיפה אתה יודע? מה אמר ראש ה-CIA? אם שלושה שקרנים אומרים את אותו דבר בו זמנית באופן בלתי תלוי, זאת האמת. קיבלת הגדרה. לא הסבר, הגדרה. בכל מקרה, מצחיק, אה? אתם יודעים, כמו הגשש החיוור אמר, החיים מצחיקים, הצוחקים. הצרה היא שזה עצוב מאוד. בכל מקרה, מה אמרת? אז מה את חושבת? אמרתי לך שאני קראתי את כל המסמכים על הנושא. אני קראתי את כל שאלת, תקשיבי. אולי שאלות בסוף, את מפריעה לו גם ההמשך של ההרצאה. תראי, שאלת, אז למה את מהירה לי? את שאלת, תקשיבי. את אמרת, אני, שאלת אותי מאיפה המידע. עניתי לך שזה כתוב. את רוצה יותר פרטים חוץ מה-CIA. ארכיון צה"ל אחרי 50 שנה פתח את החומר על מלחמת העצמאות. גם לפני זה אפשר להגיע, אבל היום הרבה יותר. הכל נמצא. החומרים נמצאים, המסמכים נמצאים, אני כבר בעסק הזה 50 שנה, ריינתי למעלה מ-10,000 איש, אני לא חושב שביקום, מישהו ריין יותר אנשים על מלחמת העצמאות, קראתי את כל מה שאחרים כתבו, ואז אני שם את זה על השולחן. עכשיו אני אגיד לך משהו.
יש אנשים שחושבים שזה לא נכון, בבטן אומר להם משהו זה לא נכון, אבל הבטן זה לא הוכחה. מה שצריך לעשות, להפריך. ברגע שאתה לא מסוגל להפריך, תהיה בשקט. עכשיו, אתה לא יכול להגיד, באמת, זה שטויות, אתה יכול כמובן לשאול שאלות. אבל אם אתה חושב שאולי הדברים לא נכונים, תיקח את החומר, תלך לארכיונים, תראיין אנשים כמה שעוד נשאר, תקרא את כל הספרים ותפריך. ואני בהחלט מוכן בכל פורום שהוא, תמין, אתם הבאתם אותי לפה, אז כאילו אנחנו לא מסוגלים להתמודד איתך. חבר'ה, תביאו את מי שאתם רוצים. מי שאתם רוצים, את אניטה שפירה מימין, הייתי אומר מאיר פעיל, אבל הוא שכיב מרע. אז תביאו את מי שאתם רוצים, את יואב גלבר, אני יודע את מי, ואני מוכן להתמודד. כל הצרה היא שכשפונים אליהם להתמודד איתי, לא, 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 אימור אל מי שאתם לא רוצים. טוב, בסדר, לא רוצים, לא צריך. בואו נמשיך. מה שלא יהיה, יצחק רבין קיבל את הפיקוד על מבצע הראל. מבצע הראל זה המשך מבצע נחשון, זאת אומרת לפרוץ את הדרך לירושלים. ואז מגיע מידע שהבריטים עוזבים את הבסיסים שלהם מירושלים. ואז מחליט בן גוריון שאנחנו בשלב זה נפסיק את מבצע הראל, זאת אומרת את פריצת הדרך לירושלים, נעלה את כוחות הראל לירושלים כדי שיתפסו את הבסיסים הבריטים, נגיד מחנה אלנבי, מגרש הרוסים וכל מיני כאלה. שנלר כבר פונה לפני זה, אבל היו עוד מקומות אחרים, ולמעשה הוחלט על מבצע יבוסי. מבצע יבוסי, כמובן אני לא צריך להגיד לכם, גם דוד המלך הגיע מחברון לירושלים ולקח אותה מהיבוסי, אז יש פה איזו השלכה, בן גוריון פחות או יותר רצה להזכיר את דוד המלך, לכן במכונית הראשונה בשיירה של מבצע יבוסי נסע בן גוריון, מפקד כל המבצע היה יצחק שדה, זה המבצע האוגדתי הראשון שהיה לצהל, עוד לא היה צהל, זה ארגון ההגנה עוד, וב-20 לחודש אפריל עלתה שיירה לירושלים. זאת נקראת שיירת הראל או שיירת הדמים. בשיירה הזאת היו כ-1,000 לוחמים, פלמחניקים וגם קצת מגבעתי, ו-30 ערבים, חברים, 30 ערבים בגבעות הצפוניות של שער הגיא ירו מהמערב. המכוניות נעצרו, הפלמחניקים ברחו לתעלות, המפקדים לא הצליחו לפקד עליהם, והמפקד של השיירה יצחק רבין עלה על ג'יפ וברח. ברח זה בית ריש חט, שלא תחשבו שהוא הסתער. רבין ברח לקריית ענבים, בא ליוסף טבנקין שפיקד על הגדוד של הפלמח בקריית ענבים, הגדוד הרביעי, ואמר לו, יוספלה, משמידים את השיירה. באותו לילה, לילה הקודם, זאת אומרת, הפלמח פעל בבידו ובית סוריק, שזה בדיוק האזור הזה, ואז טבנקין אמר לו, קח פלוגה ולך תציל את השיירה. רבין אמר, אני לא מסוגל, אני הולך לישון. כידוע לכם, חלק מכם אולי בעלי מקצוע בתחום, זה סימפטום להלם קרב. ואכן, אנחנו עוד נחזור לרבין, הוא הגיע למטה הראל בפנסיון רייך בירושלים, במשך חודש כמעט לא יצא מהבית, ואחרי זה הודח וחזר להיות סגן מפקד הפלמ"ח, בזה עד סוף המלחמה נגמר תפקידו של רבין. זאת אומרת, רבין לא פיקד יותר על שום דבר. בסדר, אוקיי, אבל אנחנו נגיע אליו עוד, כי בכל זאת בנבי סמואל הוא עדיין היה המחת. מתברר שהבריטים לא עזבו את ירושלים. בן גוריון היה בירושלים והבריטים לא עזבו. ואז באופן חד פעמי, עד אז בן גוריון לא הרשה לכבוש שטחים מעבר לכפתת בנובמבר, מעבר לחלוקה. והנה אז, בעקבות, מכל מיני סיבות שאפשר לנתח, מי שראה אתמול בטלוויזיה אצל לונדון וקירשנבוים, אז אניטה שפירה, חברת ילדותי, הוציאה ספר על בן גוריון, אבל איזה 80 עמוד, אז בטח לא נכנסה לפרטים האלה, וגם אמרה, אני לא נכנסת לפרטים, אלא כולל, אז שתהיה בריאה. בכל מקרה, בן גוריון החליט, פעם ראשונה במלחמת העצמאות, שאנחנו נכבוש שטחים מעבר לכפתת בנובמבר
בשטחים שמיועדים למדינה הערבית. ומה הם השטחים? ממעלה החמישה דרך נבי סמואל קדימה לרמאללה, להסתובב ולקחת את כל צפון ירושלים. חברים יקרים, כמובן, כיוון שיש פה מישהי שלא מרוצה, אז אני אומר, אם אני צודק, אולי לא צודק, אולי תפריחו אותי, אבל נניח שאני צודק. תסכימו איתי שאם היו מבצעים את המבצע הזה, שבלב שלו נמצאת נבי סמואל, מלחמת העצמאות סיפור אחר, המלחמות עם הערבים סיפור אחר, זה בכלל דבר אחר לגמרי. למשל, כבר ב-48 הערבים היו בורחים מירושלים, כי לא היה להם קשר עם הצפון, ובייחוד אחרי דיר יסין היה מיתוס, הרי בדיר יסין לא היה טבח, רק היה מיתוס שהיה טבח כדי להשמיץ את זה ולכי, אבל לקחו את זה ברצינות, וכל מקום שההגנה הגיעה או פלמח הגיעה, הערבים ברחו. לכן אומרים, הפלמח ניצח, ודאי ניצח, תפס כפרים וערים ריקות, אז זה ניצחון יוצא מן הכלל, כמו ששת הימים דרך אגב. אז גם זה איזו הצלחה אדירה שהחבר'ה ברחו, זאת אומרת, האויב ברח. בכל מקרה, טוב מאוד שזה יהיה, אבל צריך לדעת שלפעמים זה לא ככה. במלחמה הבאה זה לא היה ככה, ואכלנו אותה, כי חשבנו שזה תמיד ככה. בכל מקרה, כיוון שהערבים מאוד פחדו מאיתנו, אז בכל מקום שאנחנו הגענו הם ברחו. עכשיו חברים, יש דבר שלא ידוע, אבל זה לא הנושא של היום, אבל אני ארמוז עליו כי הוא חשוב. ב-17 לחודש, למאי, הפלמח הצליח דרך הר ציון להיכנס לרובע היהודי, והערבים ברחו מירושלים העתיקה. הליגיון לא נכנס עד לירושלים העתיקה, והליגיון נכנס לירושלים העתיקה בעקבות החשש, החשש של הליגיון, שהיהודים הולכים להשתלט על ירושלים העתיקה בניגוד להסכם בן גוריון אבדאללה שירושלים תתחלק. לא רק ירושלים, אלא שכל יהודה ושומרון שהיו מיועדים למדינה הפלסטינאית, אנחנו מסכימים שהמלך אבדאללה ירדן יקבל אותם, והוא לא יתקוף מרחב אוכלוסייה יהודית. חברים, וזה מה שהיה. אבל זאת שוב פרשה אחרת שאני לא רוצה להיכנס אליה, כל נושא ירדן במלחמת העצמאות, פרשה מרתקת ביותר. בכל מקרה, אנחנו כבר, העיר הייתה ריקה, ומה עשה הפלמח בפיקוד הסמגד עוזי נרקיס? למה הסמגד? כי המגד נסע לתל אביב ואמר לגלילי ולבן גוריון שאם רבין ימשיך לפקד על הראל, אז ירושלים תיפול בידי הערבים, ואז הוא דח רבין פעם שלישית ויצא מהמשחק. יצא מהמשחק כמפקד, אחר כך היה עוזר של יגאל אלון, בסדר, כל הכבוד. בכל מקרה, קרב נבי סמואל כאמור היה אמור גם במלחמת העצמאות להכריע, ואני רוצה להגיד לכם משהו, אף אחד לא יודע מה היה אילו, בוודאי שלא. אבל אם אתם מתמצאים בדברים, אתם יכולים לתת הערכות. חברים יקרים, אני סבור. סבור. אתם סבורים אחרת? אין בעיה. אבל אני נקרא לזה במרכאות מומחה. אם היינו מצליחים במבצע יבוסי, בקרב שאנחנו הולכים עכשיו לתאר, יש בהחלט הסתברות שמדינות ערב לא היו פולשות. למה? כי הם פחדו לפלוש, כי הצבאות שלהם היו מיועדים להגן על המשטר ולא להילחם עם אחרים. אבל הם חשבו, לאור התפקוד הגרוע שלנו, נגיד בגוש עציון לפני הקמת המדינה ומקומות אחרים, שזאת לא תהיה בעיה. התברר להם שבעיה, אז לא נלחמו יותר מדי. בכל מקרה אפשר היה גם את זה למנוע, אבל אולי כן, אולי לא, אפשר להתווכח עד הודעה חדשה. בכל מקרה, בן גוריון נתן הנחיה לקחת את כל צפון ירושלים. מה הייתה התוכנית? התוכנית הייתה כזאת. הגדוד החמישי של הפלמח בפיקוד מנחם רוסק, הוא ייקח את שועפט, והוא צריך היה להתחבר אחר כך עם הגדוד הרביעי שיעשה את כל המעקף הזה.
הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, שנחשב לגדוד הטוב ביותר, עם יוסף טבנקין, שהייתה לו תהילה גדולה לא מוצדקת, אבל אז לא ידעו את העובדות, הגדוד הרביעי של הפלמ"ח היה צריך לצאת ממעלה החמישה דרך הקסטל. ואז ככה, הפקודה הייתה, הפקודה של יצחק שדה הייתה, אוגדנר נקרא לזה, עוד לא קראו לזה ככה, אוגדנר, פקד המבצע, אבל של שתי חטיבות, חטיבת הפלמ"ח וחטיבת עציוני, חטיבת ירושלים. במשפט מוסגר, חלק מכם, הרי אני מסתכל עליכם, אף אחד מכם לא נלחם מלחמת העצמאות, אבל יש הסתברות שיש מישהו שנלחם בששת הימים. אולי אתם זוכרים שבששת הימים הצנחנים לא רצו לעזר בחטיבה 16, כי אנחנו רוצים את התהילה רק לעצמנו, וזה סיפור גדול מאוד לגבי ששת הימים, כל נושא חטיבה 16 ומות הגור וכיוצא באלף. מתברר שגם במלחמת העצמאות זה היה, כשהפלמ"ח לא רצה לשתף את חטיבת עציוני, כי רצו את כל התהילה לעצמם. תהילה זה בכלל דבר טוב, הרבה פעמים זה המניע העיקרי להתקפות או לפעילות צבאית. מצד שני צריך גם להיות חכם, לא רק לחפש תהילה. בכל מקרה, הגדוד הרביעי של הפלמ"ח בלבד, למרות שהיה עוד ארבעה גדודים לחטיבת עציוני באותו זמן, אפשר היה גם בהם להשתמש, היה צריך ב-12 בלילה להיות פה. והרעיון הכללי היה שאם אנחנו תוקפים ב-12 בלילה, אז הערבים בסך הכל הם לא לוחמי לילה, ולנו הפלמ"ח, טוב, פה יש דבר שלם, מה זה הפלמ"ח ומי זה הפלמ"ח. בסך הכל הפלמ"ח הוקם והיה והגיע למלחמת העצמאות, כמו שהקולונל מרקוס דיווח לבן גוריון בפברואר, חיילים טובים, ממקפים בסדר, ממ"מים לא שווים הרבה, ממ"פים אין, בכל ארץ ישראל אין אדם שמסוגל להנהיג גדוד. ככה הגענו למלחמת העצמאות. במשפט מוסגר, אני עכשיו מפרסם פרקים על ההכנות הלקויות למלחמת העצמאות. את הפרקים אני מפרסם בעיתון שנקרא אינטרנט ניוז 1. יש אולי מישהו שרואה את זה. כן, מי שמעוניין לקבל את זה, אז אני חילקתי פה דפים של הספרים, יש למעלה האינטרנט שלי, תשלחו לי אימייל ואז כל יום שישי תקבלו פרק. דרך אגב, אופירה לוי שנמצאת פה, היא מצלמת את ה... ומקליטה כמובן את ההרצאה וגם סדנאות אחרות, ואנחנו פעם בשבוע מעלים ליוטיוב סדנה כמו ההרצאה הזאת, ופעם בשבוע פרק. כל אחד מכם יכול לקבל את זה באימייל ממני, אם תשלחו לי את האימייל שלכם. בכל מקרה, כאמור, בשעה 12 להיות פה. עכשיו בואו נראה מה היה. כן, אתה נמצא פה ב-12, מתקדם הלאה, לוקח את דרום רמלה וחוזר בחזרה. זאת התוכנית. מה בוצע? שלחו את הפלוגה של מוטקה בן פורט, עדיין כמה שאני יודע חי, שלחו את תת אלוף, כמובן, כל אלה, זה לא חשוב, יש מין בדיחה כזאת, כל מי שהיה פלמחניק, אפילו אם הוא מסמר בלי ראש, תקעת אותו, יהיה תת אלוף או אלוף או רמטכ"ל. זה בכלל לא משנה אם הוא שווה, אם הוא לא שווה, מגיע לו להיות תת אלוף לקבל את הפנסיה הטובה הזאת. מוטקה בן פורט היה מ"פ, והוא היה צריך לקחת את בית איקסה. למה בית איקסה? מה בית איקסה? מה שייך בית איקסה? בית איקסה נמצאת על יד הכביש הראשי, והיא לא שייכת לעניין, והיא לא הייתה חלק מהפקודה. החליט יוסף טבנקין, לוקחים את בית איקסה. טוב, קחו את בית איקסה, למה לא? פוזה, חיים פוזננסקי, שהוא היה מפקד, נקרא לזה, המהולל ביותר בפלמ"ח באותו זמן, לפני זה מפקד מחלקת הסיור, ואתם יודעים, רפול, שהוא בהחלט היה מפקד מהולל, רפול היה בקרב הזה, נגיע אליו תכף. אז רפול, כשהוא היה מחט, בחדר שלו, בלשכה שלו, הייתה תמונה של פוזה, שנהרג בקרב הזה, תכף נגיע, ותמונה של עובד לדז'ינסקי, שהוא נהרג במיטלה. ואם רפול הריץ מישהו, והוא לא הריץ הרבה, זה נותן לכם איזו אינדיקציה. בכל מקרה, פוזה היה צריך...
רפול היה כלוחם אולל בצדק, כרמטכ"ל היה כישלון טוטלי. וזה אתה יכול לראות לפי מלחמת לבנון הראשונה. מלחמת לבנון הראשונה זה כישלון צבאי מעבר לשאלות הפוליטיות שמדברים. חברים, זה בכלל לא חשוב הפוליטיקה, בעיניי. אני רוצה רק, כיוון ששאלתם והערתי, אני רוצה לצטט את אנגלס. בין השניים, מרץ ואנגלס, אז המומחה הצבאי אנגלס. ואנגלס קרא את קלאוזוביץ, והוא כתב מכתב למרקס, והוא כתב ככה, שהקרב זה הכסף הקשה של המלחמה. זאת אומרת, המטבעות, ואם אתה מפסיד את הקרב, אז האסטרטגיה, לא, הפוליטיקה לא משנה הרבה. טוב, כיוון שהערתי את ההערה הזאת, אני אהיה הערה כללית, שאולי נחזור אליה. יש שאלה, למה אחרי מלחמת ששת הימים 90% מהציבור התנגד למדינה פלסטינית, והיום 50% מהציבור, אני סתם נותן מספרים בעד מדינה פלסטינית, באים ואומרים, השתנו הדעות, השתנו הדעות, קשקושים. מה שקרה, שמלחמת יום הכיפורים, ומלחמת לבנון הראשונה, ומלחמת לבנון השנייה, וכל מה שבאמצע, כולל מלחמת ההתשה, הראו לציבור שצהל לא יכול לגבות מטרות לאומיות. ואם צהל לא יכול לגבות מטרות לאומיות, נוותר עליהם, כי אנחנו לא מוכנים לשלם מחיר כבד. ואם בשביל להשיג את המטרות, כמו אני יודע, יהודה ושומרון, או כמו גוש קטיף, אם צריך לשלם מחיר כבד, אנחנו לא רוצים את זה. אז צריך לדעת, ואני את הדברים האלה אמרתי לראשי גוש אמונים אחרי הסכם אוסלו בפגישה שהייתה לי איתם, אבל אתה יודע, אתה מדבר לקיר בכלל. זה אנשים לא מבינים עד כמה הדבר העיקרי בכלל שקורה זה לא מה בממשלה מחליטים, אלא מה קורה בשדה הקרב. ומה שקורה בשדה הקרב הוא משפיע על ההחלטות הממשלתיות ולא ההפך. ואת זה צריך לדעת. אבל בשביל לדעת צריך תרבות צבאית, וכשאין תרבות צבאית, אלא כמו שאמר ידידינו המקדים, יש רכילות, אז אומרים, אוקיי, אז הפוליטיקאים לא נותנים לצבא לנצח. לא נותנים לנצח? מה היה בלבנון השנייה? לא נתנו לנצח? מה? נותנים לנצח, אבל רואים איזה תפקוד זה, כמו בסג'איה. נחזור למלחמת העצמאות. אז מה שקרה הוא הפלוגה של פוזה הייתה צריכה להגיע לבית איקסה ולהבטח את בית איקסה, להבטח את מודקה בן פורט, והפלוגה של אורי בן ארי הייתה צריכה להגיע לבית איקסה מצד שני ולהבטח את מודקה בן פורט. חברים, מודקה בן פורט הגיע בשעה 2 אחרי חצות לבית איקסה, שב-12 אתה צריך להיות כבר בנבי סמואל. אבל יש יותר מזה, קרבות לילה ברמה של לוחמת קומנדו זה מבוססת על הפתעה. אם אתה תוקף את בית איקסה, אתה איבדת את ההפתעה על נבי סמואל, והעיקר זה נבי סמואל, לא בית איקסה. בנבי סמואל, חברים, היו 30 חיילים סורים מצבא הצלה. זה כל הכוח שהיה כדי לבלום את התוכנית הגדולה של צפון ירושלים. 30 סורים מצבא הצלה. עכשיו כמובן היה להם רובים, היה להם מקלעים, אבל 30 זה כל ביג דיל. לנו מולם היה גדוד של 5 פלוגות. ומול זה, נגיד, אפשר להגיד, 500 איש נניח. לנו 500 איש, להם 30 ערבים. אם אתם רוצים ערבושים ככה בשביל, לא שאני אומר את זה, אבל מה זה בסך הכל 30 איש שם? סורים, אתם רואים את הצבא הסורי המעולל היום. בכל מקרה, איבדנו את יתרון ההפתעה, ומה העיקר? כשמודקה בן פורט הגיע לבית איקסה, הייתה ריקה. למה הייתה ריקה? נו, אתם כבר יודעים. כי בן בית איקסה לא היו סורים, ואחרי דיר יסין, כל מקום שאנחנו הגענו, הם ברחו. טוב, גמרו בשתיים, אבל עד משתיים ועד אור, זה אנחנו אפריל, נניח 5 בבוקר, 4:30 בבוקר, יש עוד שעתיים וחצי, בסך הכל מבית איקסה עד לפה, זה איזה 2.5 קילומטר, בסדר, אוקיי, הולכים 2.5 קילומטר, הפלמח הרי נמרים נוראים, הם בבוקר היו הולכים למצדה, בערב היו הולכים לחרמון ובאמצע לגרש, זאת אומרת, זה חבר'ה שבכלל לא יתואר, זה הדבר הכי מוצלח שהיה בציונות אי פעם, לפי המיתוס כמובן. אז 2.5 קילומטר, פוזה הגיע עד
מתחת לנבי סמואל, איך זה נקרא שם, אין משהו, אין לימון. הגיע לאין לימון, נבי, איך? כן, נבי לימון הגיע בקבו חצי שעה. אורי בן ארי היה צריך לחפות על פוזה מגיבה על יד בידו. מחכים, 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 לא הגיע. חברים, את השניים וחצי, שלושה קילומטר, אורי בן ארי תת אלוף, ולולי גניבת שק הסוכר אחרי מבצע קדש, רוב הסיכויים שאפילו היה רמטכ"ל. ובכן, אותו אורי בן ארי התת אלוף, הוא הגיע משתיים וחצי רק בשש בבוקר. נו, תעשו חשבון, ללכת שניים, שלושה קילומטר, איזה שלוש שעות, זה נותן לכם אינדיקציה איך ניהלו את הדברים. אולי שמעתם בטלוויזיה את התוכנית שהייתה על מלחמת לבנון השנייה. מה אמר דן חלוץ? רימו אותי, שיקרו לי, ואפילו הרמטכ"ל הנוכחי אמר לו, ישקרו לך. מתברר שיש פה מסורת של שקר. זאת אומרת, אתה צריך ללכת 2.5 קילומטר, אתה הולך מסביב ומסביב ומסביב, מגיע בשש. הגעת בשש, או... אז אורי בן ארי אומר לפוזה, פוזה, תשמע, אור, אין מה לתקוף, מה נתקוף את נבי סמואל באור? פוזה אומר לו, תשמע, אני לא כמוך שאתה נשלחת לפני כמה ימים לבית מחסיר וברחת משם. אני לא בורח ויש משימה, אני לוקח אותה באור או בחושך. בייחוד שזה בכל זאת היה בוקר וזה היה ערפל גדול ולמעשה לא ראו, זה היה כמו חושך. התקשרו לטבנקין, יש... תראו, כיוון שפוזה נהרג, כמובן לא על ידי ערבים אלא על ידינו, מה שנקרא דוץ, זאת אומרת ירו, היו צריכים לחפות מאחורנית, והחיפוי במקום להגיע לנבי סמואל הגיע לגב של המסתערים. זה אני כבר מקדים את המאוחר, כי חברים, אולי שמעתם בצרפתית יש פתגם, אני אגיד לכם אותו בעברית, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אתה לא יודע את הפרטים הקטנים, אתה לא יודע את הדם של המלחמה, והצועה של המלחמה לא תבין את המלחמה. אתה צריך לדעת הכל, לא כמו שאניטה שפיר אמרה אתמול בטלוויזיה, כללית. מה זה כללית? כללית זה בסדר, אוקיי, זה תעמולה. בכל מקרה, פוזה החליט שהוא מסתער. יחד עם פוזה היו שני מפקדים בכירים. אחד מהם זה מפקד גדוד 67 של ירושלים, שהוקם אז, מאיר זורע, שהיה קצין בצבא הבריטי, והשני זה, נו, מה שמו? יוחאי בינון. איך? יוחאי בינון. יוחאי בינון, השני היה יוחאי בינון, שהוא היה בשעתו מפקד הפלוגה הימית של הפלמ"ח או הפליים, והוא אחר כך, והוא הגיע... למה הפליים הגיע לירושלים? שוב סיפור אחר, אני לא אכנס לזה. אבל בפועל היו שני מפקדים בכירים. לא, לא, זה סיפור, עזוב, זה סיפור מורכב. עכשיו, היו שני מפקדים בכירים, היה פוזה והיו שניים מעליו, בהיררכיה, דרגות לא היו, אבל ההיררכיה הייתה, זאת אומרת, יוחאי בינון ומאיר זורע. הם התקדמו די בחושך, ואז פתאום הם רואים מולם איזה קבוצה של ערבים. מאיר זורע, שהגיע לשם בלי רובה, לא ככה בתור משקיף, לקח רובה מאחד הפלמחניקים וירה בקבוצה הזאת, והרג את מוסטפה סמואלי. מוסטפה סמואלי, אחיו אחר כך הקים יחידת, נקרא לזה טרור, הרג יהודים, ואריק שרון נשלח לחסל את האח שלו ב-53 ונכשל, ועל פי הדוח של אריק שרון הקימו את ה-101. כמו שאתם רואים, כל דבר קשור, רק צריך לדעת העובדות. אז אחרי שירו בערבים האלה, אז הכל התברר, אז כבר אין הפתעה אפילו אם היה איזה אלמנט. ואז התחילו העיריות. החבר'ה האלה של הפלוגה הזאת של פוזה התקדמה לכיוון נבי סמואל והגיעה עד הטרסה האחרונה. רק כבר הרימונים שהם זרקו נפלו על הסורים. ואז מאחורנית יש אחד שעל שמו יש בית ספר בחיפה, בית ספר לקשי חינוך או מפגרים או איך תקראו לזה, אחד בשם גניגר, אני לא זוכר את השם פרטי שלו. אז גניגר הזה היה סמך מפה והוא פיקד על מחלקת הטירונים. שאלת השאלה, יש הרבה שאלות ששואלים, זה תקראו בספר שלי, מה פתאום לפעולה כזאת לוקחים טירונים? אי אפשר לקחת חיילים מאורגנים, אבל חבר'ה,
בלמדה היה ילד בן 16, אמנון מיכאלי. אז אם בפעולה כמו הלמדה לוקחים ילד בן 16, אין שום סיבה ללקחת טירונים לנבי סמואל. אבל אתה לוקח טירונים, יש דוצים, אין חוכמות פה חברים. זאת אומרת, הם במקום לראות במקום, הם יורים ככה, יורים ככה, פוגעים פה, העיקר להיפטר מהכדורים. ובכן, כשהם הגיעו ממש סמוך לעמדות של הסורים והיו צריכים לקבל חיפוי, במקום חיפוי קיבלו כדור בגב, ופוזה קיבל כדור בגב, צעק ל... אני יודע, לקשר שלו, ינקה לזהבי, שאיתו אותו אני ריינתי. אני ריינתי, כמו שאמרתי לכם, בתשובה לחברה ששאלה, אני לא רואה אותה, איפה היא? תגיע. הלכה ככה, קצת ככה, להירגע. אז ינקה לזהבי צועק פוזה, ינקלה, תגיד ליוחאי בינון לקחת הפיקוד, ונפל. יוחאי בינון קיבל שריטה במצח. ממה? מכדור, פגע בסלע וניתז משהו ופגע במצח. אני לא יודע כמה מכם קיבלו פעם איזה מכה במצח, אז יש פה איזה מין וריד או עורק וככה זולג דם, ככה זולג דם. במשפט מוסגר, אני חובש קרבי, אז לפחות הנושא הזה אני מקצוען בו בצנחנים. אז יוחאי בינון נבהל, פתאום זולג דם, אולי המוח מתחיל לזלוג, אתה לא יודע, במקרים כאלה כל הגבורה הגדולה נעלמת, והתחיל לצעוק, אני פצוע, אני פצוע, אני הולך לאורי בן ארי. יוחאי בינון הסתלק, אפשר להגיד ברח. מה אתה מסתלק? נפצעת, אוקיי, יש פה קרב, תעשה משהו, אתה בכיר. מאיר זורע היה בכלל מאחורנית עם גניגר, ואז לקחו את פוזה וגררו אותו איזה 10 מטר מתחת לעץ. ומי שמכיר את פרשת החווה הסינית, אז יש שם גבעת הפצועים, אז זה לא פעם ראשונה בחווה הסינית, גם פה שמו את הפצועים במקום אחד. וחברים, אין מה לעשות ואין מה לוותר, ברחו, ברחו. כבר הזכרנו מישהו שברח, עכשיו אלה ברחו. בבידו היה אורי בן ארי. עכשיו, אורי בן ארי הייתה לו פלוגה שוותיקים, והיו שני רמטכ"לים בפלוגה הזאת, דוד אלעזר ורפאל איתן, והם היו בבידו. מה התפקיד שלהם היה? שאם זה בכלל תפקיד צבאי בכל, נגיד, תורת לחימה, אם הפלוגה הראשונה לא מצליחה, אז התפקיד שלהם זה גל שני. שום גל ולא שני. הם התקשרו לדבנקין. דבנקין היה ב, אני יודע איפה, בפיקד על הקרב משבעה קילומטר באזור מוצא. וזה מראה לכם מגד, איפה נמצא המגד. וכוון, תראו, אנחנו מצפים שהמפקד תהיה לו שליטה טקטית, זאת אומרת שליטה קרבית, שהוא ידע מה קורה, ישלח כוחות, יחזק, יחליש, יפנה. אבל אחד שנמצא במוצא יכול לפקד, יכול משהו לעשות פה על הקרב, בייחוד באמצעי קשר שלא היו יעילים אז, אבל קחו את לבנון השנייה עם כל המסכים האלה, אז מה יצא מכל המסכים? היה פיקוד איזשהו? בקיצור, התקשר לטבנקין, טבנקין אמר לו תיסוג, פוזה, סליחה, בן ארי עם החבר'ה שלו לא באו לפנות פצועים, לא באו כלום, והסתלקו כשהם סוחבים באלונקה את הפצוע מהשריטה, יוחאי בינון. במשפט מוסגר, אחד מ-12 גיבורי ישראל במלחמת העצמאות זה יוחאי בינון. ויוחאי בינון על האלונקה שכה, וכל הזמן צעק, מה יהיה, מה יהיה, עם האבא וכיוצא באלה, נשבר להם ממנו, קשרו אותו ושמו לו בפה תחבושת. מה לעשות? זה מה יש. אתם יודעים, אני הרי נפגשתי עם אינסוף אנשים, בין היתר גם עם יוחאי בינון כמובן. היה אחד פרופסור בירושלים, אתה אומר את השם שלו, אתה עובר לדום ולא עובר לנוח מרוב כבוד. קראו לו יהושע אריאלי. יהושע אריאלי היה מפקד הכוח שקבר את ההרוגים בדיר יסין. הוא היה מפקד הגדנה בירושלים. אני מרים טלפון ליהושע אריאלי ורוצה להיפגש אותו בעניין דיר יסין. אומר לו, ייפגש איתי.
לא יודע, יש פה איזה יהודי שאמר לי עד מחר בבוקר. בגדול כן. אחרי השירה. הרי לא אכפת לי להפסיק בריזה לי. לא. לי נאמר שאנחנו, אתה אמרת לי, אני מצטט, תכחיש אותי, תתקן. אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה, יש פה קבוצה שעד הבוקר תהיה. לגמור את ההרצאה קודם. קודם כל לגמור את ההרצאה. מה פתאום לגמור? צריך לשיר, לא? לא. לא אמרת לי שבשבע זה מתחיל בסוף בשמונה וחצי? אמרת שההרצאה תתחיל בשבע. ראות, זה לא בסדר. ראות, זה לא בסדר. טוב. ביקשו ממני לסיים תוך 10 דקות, נגיד 40 דקות. טוב, נתפשר על 40 דקות. לא, בסדר, אין בעיה, מגיעים לסוף. תחום זה, למה להמשיך? יותר טוב לא להמשיך, ואז תקנו את הספרים ותקראו מה. גם כדאי שתקראו משהו, כי יש הרבה פרטים שלא אמרתי. בקיצור, חבר'ה, הכל ברוח טובה, אל תיפגעו. אז יהושע אריאלי, אני מתקשר אליו בעניין דיר יאסין, אומר, לא רוצה לדבר איתך. אני אומר, למה? בכל זאת, היסטוריון, למה לא לדבר? כי אתה השמצת את החבר שלי. מי זה החבר שלי? זה, יוחאי בן נון. מה רלוונטי? השמצתי, לא השמצתי. עכשיו אני אתן לכם הגדרה. מה זה השמצה? ביקורת לא מבוססת. מה זה ביקורת? השמצה מבוססת. השאלה היחידה, ומראה לכם פרופסור שקיבל את פרס ישראל, ובמה הוא מתעסק, השמצת או לא השמצת? אם השמצתי, תפריך. לא הפרחת סתום את הפה. ואל תוותר על פרס ישראל שלך. אבל אתם יודעים, פרס ישראל זה כמו כל הפרסים. בכל מקרה. החברה האלה הסתלקו, ואז קרה הדבר היום. יוחאי בן נון עם רפול ודדו וכל החברה האלה. מודקה בן פורט עם כל החבר'ה שלו הסתכלו מהמדרון הקדמי לנבי סמואל, והערבים מנבי סמואל יצאו עם סכינים ושחטו את הפצועים. חברים, זה מה שהיה. יש פתגם יווני, אפילו אלוהים לא יכול לשנות את זה. מה שקרה שלאור היום, כשגדוד פלמח נמצא בשטח ושתי פלוגות מסתכלות, יש על זה עדויות מוקלטות, חברים, ערבים שחטו אותם, אז חלק נהרגו, חלק נפצעו, חלק גססו, חלק הלם קרב, באו הערבים ושחטו. בינתיים טבנקין החליט שהוא יבוא לעזרה, אז הוא לקח את פלוגת המפקדה של מיכה פרי עם המשוריינים, והם נסעו בחזרה למלא החמישה כדי להתקדם מהרדאר ולהגיע משם עם המשוריינים ולחלץ או לא לחלץ או לא יודע מה. ואז כשהם התקדמו, ערבים בדרך ירו עליהם. ערבים ירו, טבנקין מיד ברח. אחרי שטבנקין ברח, ברח מיכה פרי. אחרי שמיכה פרי ברח, אז נשארו קבוצה של אנשים, איזה משוריין או שניים. וחברים, אין מה לעשות, התיאור הזה התפרסם וקיבל את פרס, הוא לא יודע איזה פרס קיבל, את פרס מפעל הפיס, אני יודע, אולי יותר ממפעל הפיס, על ידי יורם קניוק. יורם קניוק היה שם, ויורם קניוק פרסם כבר בשנות ה-60 סיפור בשם העורבים, כי יורם קניוק עשה את עצמו מת, ואז הערבים לא הרגו אותו והוא שרד. אבל היו כאלה שלא, שערבים כן, והסתובבו ועשו וביקשו, והערבים שחטו אותם. חברים, באופן כללי, במלחמת העצמאות, הפרקטיקה של הערבים הייתה לחתוך את עבר המין, לעשות חור בעורף ולהכניס שם את עבר המין. ככה זה היה, את הלמדי, כשמצאו את הגופות, ככה היה מצב הגופות. שוב, צריך לדעת את זה. נכון שיש כאלה שלא נעים להם לשמוע או דברים כאלה, אבל חברים, אלה הם העובדות. וכאמור, את כל זה ראו החבר'ה שלנו. ואז הערבים הרגו 27 פה, 17 שם, כשכל המפקדים ברחו. חברים, אני לקראת סיום. למרות שיש עוד הרבה הרבה השלכות, התבקשתי 10 דקות, שיהיה 10 דקות. כשהחבר'ה בלילה הגיעו מהרדאר או מעבר לרדאר, הם הלכו ולקחו סכין קצבים והלכו לשחוט את מיכה פרי.
לא אני הלכתי לשחוט, אני גם לא אומר שאני בעד לשחוט אותו, הם רצו לשחוט אותו, אבל הבריחו אותו למירושלים, שלחו אותו לחטיבת הנגב, ושם הוא היה סמגד. לימים הוקמה עמותת ותיקי הפלמ"ח, וראש העמותה, נו לא, ודאי ניחשתם, מיכה פרי. והעמותה הזאת יצרה סרטים, ויצרה ספרים, ומימנה פרסים, ומי עמד בראש כל הסרטים והפרסים והכל? אחד שהלכו לשחוט אותו, ואחד שברח והפקיר את פקודיו. זה נותן לכם את הריח האמיתי של המלחמה. כמה אני יכולים להגיד לי, אז איך ניצחנו? בסדר, זה נושא, זה נושא. אבל, אפשר בעזרת השם, שיהיה בעזרת השם. אבל אתה יודע שחז"ל אמרו שהקדוש ברוך הוא לא מנהל את העולם בניסים. זאת שאלה אחרת. אבל, השאלה הנשאלת היא, וחלק מכם, אני מניח, יש לכם עסקים. נניח רגע שאתם מצליחים לייצר שולחנות, אבל השולחן שייצרתם אותו עולה כל שולחן 100 דולר. ייצרתם אותו, אבל פשטתם את הרגל. בשביל שהעסק יהיה יעיל, אתם צריכים לייצר אותו ב$5. זאת אומרת, במילים אחרות, המלחמה הייתה יקרה. וכשהמלחמה יקרה, הציבור, נקרא לזה, מותש. והאסטרטגיה ההיסטורית של האומה הערבית, או של הציבור הערבי, או של הפלסטינים, אבל עם כל מדינות ערב, זה לעשות לנו מה שהם עשו לצלבנים. זאת אומרת, להטיש אותנו ולהקיז את דמנו. וכשיקיזו את דמנו, יבוא, אני יודע, יבוא המנהיג הגדול, והוא ייתן לנו את מכת החסד. ואם אנחנו מנהלים מלחמות יקרות, חברים, יש לזה מחיר לא רק למשפחות השכולות, יש לזה מחיר לאומי. את המלחמות צריך לנהל באופן חכם, ואנחנו מנהלים את זה באופן ההפך מזה. שורה לסיכום, שני סיכומים. הפלמחניקים היו עדינים, כי כולם היו הרי, קיבלו אידיאולוגיה מטבנקין ומקצנלסון, אז הם לא היו מסוגלים לאסוף את הגביעות. ואז הלכו לבריטים, שילמו להם כסף, והבריטים בשביל כסף אספו את הגביעות, והבנות, לא הבנים, הבנות יחד עם הבריטים, הם אלה שלקחו את הגביעות וזיהו אותם, הפלמחניקים לא היו מסוגלים לעשות את זה. אגב, אותו דבר היה בשרת חולדה. גם את ההרוגים בשרת חולדה, הבריטים פינו ולא הפלמחניקים. זה דבר אחד. דבר שני, ירושלים. בן גוריון נמצא בירושלים. והנה הוא מדווח, אתם יודעים, במלחמה... בן גוריון נמצא בירושלים. בן גוריון נמצא בירושלים. אתם יודעים, בדרך כלל כששומעים אצלי הרצאה יותר לא מזמינים אותי, אז אוקיי. קיבלתם ביום ירושלים דבר לא אופטימי, ולאבא תזמינו... לא עניתי, אני חייב לענות, מה זה? חייב, חייב. כתבנו ספרים. אפשר להמשיך? ובכן, בן גוריון יושב בירושלים עם יצחק שדה, ומקבל דיווח כבר בבוקר. רגע, כמובן, רבין. רבין ישן כל הלילה. אלם קרב, אז מה אתם רוצים? שגם יתפקד? כשהוא קם נודע לו כל העניין, ואז הוא התקשר ונתן פקודה לסגת כל הכוחות למעלה החמישה. נשאלת השאלה למה? אוקיי, לא הצלחתם. הייתם כמעט במעלה החמישה, בנבי סמואל, הייתם בטיקסה. בלילה הבא, תעשו עוד פעם. ואז תמשיכו, אוקיי, לא הולך, זה כמו באל אלמיין, לא הלך קרב ראשון, קרב שני, לא קרב שני, קרב שלישי. מה רבין תרומתו הגדולה? לעזוב את כל השטח, לחזור בחזרה למעלה החמישה, עד ששת הימים, זה מה שהיה. בן גוריון, כשנודע לו כל העניין, אז הוא, הסגן או היועץ של יצחק שדה, מהצבא הבריטי, קראו לו פריץ אייזנשטט. פריץ אמר שהפלמח לא שווה שום דבר וההוכחה לא שווים כלום, ואז נתן לו ישחק שדה סתירת לחי. אתם רואים איך מנהלים דיונים. ואז בן גוריון אמר מספיק מספיק, אני רוצה לבדוק את העניין. ואז בן גוריון נסע
לבית הכרם, לפנסיון רייך, לדבר עם, לשמוע באמת מה קורה. היה צריך להגיע לנבי סמואל, או לקריית ענבים, או למלא החמישה, נסע אבל לפנסיון רייך. ופגש את הסמחת, את עמיחי, משמו, אני לא זוכר את המשפחה, שנהרג במבצע קדש. איתיאל עמיחי. איתיאל עמיחי, בדיוק. הנה, יש פה חבר כנרת, או בן כנרת, יודע הכל. גם וגם. גם וגם. אתה עדיין חבר כנרת? לא, לא. אז איתיאל עמיחי פוגש את בן גוריון. עכשיו חברים, חלק מכם יגידו על סמך מה אתה יודע כמו החברה, כי זה כתוב ביומנו של בן גוריון. הנה מה יש, מפי הסוס בן גוריון כותב, נסעתי לפנסיון רייך, באתי למפקדת הראל, ואז אני פוגש את איתיאל עמיחי. אני אומר, אני רוצה לפגוש את רבין. אומר לי איתיאל עמיחי, רבין ישן. חבר'ה, אל תצחקו, מה אתם צוחקים? זה היום ונורא. ואז בן גוריון... זה לא רק רבין ישן, בגלל שהשמחה הייתה מאוד קצרה, והלוחמים שביטו אולי פעולה, לפעמים נרדמו בשער ציון, הם לא שמעו את הפיצוץ של פיצוץ שער ציון, הם כולם היו סרועים על הרצפה, היה צריך להעיר אותם, להיכנס לתוך העיר העתיקה. הם כולם היו עייפים, זה לא רק רבין. ברגע שהיה רגע אחד שניתן לה להניח את הראש, אבל רבין לא נלחם בשביל להיות עייף. אתה מדבר, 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 וכאילו לקיר. בכל מקרה... היה משהו טוב, אני צריך לעזור. היה משהו טוב. תן לנו ללכת לישון בשקט. מה היה טוב? מי לא? תשאלי, שאלת, עניתי לך. אז אני שואלת אותך. אבל תני גם לאחרים לשאול. הרי זה לא פגישה פרטית. חבר'ה, אני כבר מסיים. אני את השלוש דקות האחרונות אדבר על השאלה איך ניצחנו. בסדר? למה שאני אגיד לפני סוף הרצאה איך ניצחנו? בסוף נדבר על איך ניצחנו. ובכן, בן גוריון חזר, והדבר העיקרי שאני רוצה להגיד לכם לתרבות הצבאית, המפקדים של הגדוד הרביעי נדרו נדר לא לדבר על פרשת נבי סמואל. ואם אתם שואלים אותי, כמובן אני, הרי הזמנתם אותי כמו שפה נאמר לדבר, הדבר החמור ביותר בקרב נבי סמואל זה לא מה שעשו וירו ולא ירו ופגעו ולא פגעו, זה בכל מלחמה, שנדרו נדר לא לספר את העניין. עכשיו השאלה כאמור איך ניצחנו. האמת היא שכבר בתחילת ההרצאה אמרתי את זה. מה שנוגע לערביי ארץ ישראל, כמה נקודות. כשפרצה המלחמה לערביי ארץ ישראל, היה כוח מגויס 300 איש בנג'אדה. ליהודי ארץ ישראל כוח מגויס 3,000 פלמח ו-5,000 בתפקידים שונים בהגנה, כל מיני מודיעין וכיוצא באלה. זאת אומרת, אצל היהודים היו 8,000 מגויסים, אצל הערבים 300. כמובן תגידו לי, אבל הערבים היו 1,250,000 לעומת 650,000, אז מה הביג דיל? אני, אורי מילשטיין לבד, יכול לנצח גם מיליארד. איך? בני שנה. זאת אומרת, השאלה איננה המספר, השאלה היא מה איכות הלוחמים שמולך. ואם מכל ערביי ארץ ישראל לא היו מגויים, אז נכון שהערבים מהבתים יצאו, ירו קצת, חזרו בחזרה לחרוש ולזרוע וכיוצא באלה. זאת אומרת, הם עשו טרור, נקרא לזה ככה. אבל ללחימה לא היו מסוגלים ערביי ארץ ישראל. ולכן, ואחרי דיר יסין הם בכלל לא עזו. מה שנוגע לצבאות ערב? חברים,
כמו שאמרתי לכם בראשית ההרצאה, אבל צריך להגיד, אני פעם לימדתי גם באוניברסיטאות, אבל להגיד לכם משהו, לפחות ישמח את אלה שלא כך אוהבים את ההרצאה הזאת, מכל האוניברסיטאות שלימדתי תמיד זרקו אותי. לא קרה מקרה שנשארתי שם יותר מאיזה שנה, שנתיים, כי תמיד התלוננו. היו כל מיני וייברס שבאו ואמרו איך אפשר ומה אפשר ומה אפשר ולמה אפשר, ואז ראשי האוניברסיטה אמרו איך, באמת איך אפשר, הרי צריך לקבל את השכר לימוד של כל ה... של כל המבהלות האלה, ואז זרקו אותי מכל האוניברסיטאות. אבל אני תמיד כשהספקתי עוד שנה פה ושנה שם, הייתי אומר לסטודנטים, צריך לשמוע שלוש פעמים כדי להבין. ובכן, אמרתי כבר פעם ראשונה, עכשיו אני אחזור פעם שנייה, פעם שלישית תקראו. צבאות ערב, אז והיום, הם צבאות מבחינה צבאית שאין להם ערך. אבל גם אנחנו לא היינו איזה ביג דיל. אבל הערבים, בניגוד לנו, ידעו שלצבאות שלהם אין ערך. ולכן הם לא רצו להיכנס למלחמה. ובאמת, ראשי, נגיד, הציונות והיישוב, אפילו חשבו שאולי לא תהיה מלחמה, אם ערבי ארץ ישראל נסתדר, האחרים לא ירצו להילחם. ואכן, עם אבדאללה היה הסכם. ואבדאללה באמת, אם אתם מכירים את מלחמת העצמאות, נגיד דוגמה את קרבות לטרון. אז בקרבות לטרון מי שתקף זה אנחנו, לא הם. ואנחנו הובסנו באופן, אפשר להגיד משפיל. מה עצר את הלגיון הירדני להתקדם לקיבוץ חולדה? להתקדם הלאה לכיוון תל אביב? אפילו מטר לא זזו. אפילו מטר לא זזו. בקרבות עשרת הימים, הלגיון הירדני היה בלוד. ואנחנו לקחנו את לוד, והם לא נלחמו. כשעלינו עליהם במשטרה אז הם ירו, משה דיין ספג את זה, ובלילה הם הסתלקו, ואחר כך לא באו אלינו ולא תקפו אותנו. זאת אומרת, קודם כל אלה הם העובדות, אבל מעבר לזה היה הסכם, היה הסכם, והדברים הם דברים שנידונים כבר, ואני יודע, לא חשוב אם אתם שמעתם את זה או לא שמעתם. הצבא המצרי. חברים, הצבא המצרי, יש איזה מיתוס שהצבא המצרי פלש, לאיפה הוא פלש? למדינת ישראל? לא ידוע לי. הוא לא ידוע לי, הוא פלש לארץ ישראל. בואו נראה לאיפה הוא פלש. הוא פלש לקיבוץ הידוע עזה, אחר כך הוא פלש למושב החשוב מג'דל, היום זה אשקלון, והגיע אחר כך לאיסטוד, שזה כל זה בשטח המדינה הערבית, ובסוף נעצר ביבנה, הכל מדינה ערבית. תגידו לי, אבל מה עם יד מרדכי בשטח המדינה הערבית? ומה עם קיבוץ ניצנים בשטח המדינה הערבית? זאת אומרת, כשאתם בודקים את הפלישה, הפלישה לא הייתה כל כך פלישה. עכשיו, אם תיקחו את הסורים, הסורים, הצבא האדיר הזה, הלכו איזה 2 קילומטר, זה כבר יש לנו חבר כנרת, אולי 2.5, הגיעו פחות או יותר עד דגניה א', דגניה ב', היו כמה אנשים שעד היום נלחמים, אם הם זרקו את הרימון או את הבקבוק מולוטוב, העלו באש איזה 2-3 טנקים, וברחו כל עוד נפשם בה. איזה פלישה זאת? איזה פלישה? לא פלישה ולא רבע פלישה. מה הם בסופו של דבר השיגו? הם השיגו את משמר הירדן, שהיה איזה מין יישוב של אנשי ביתר, שאנשי השומר הצעיר והקיבוצים האחרים באצבע הגליל לא רצו לעזור להם. בסדר, אוקיי. יהודים נלחמים נגד יהודים, יש מלחמה שלא. הלבנונים בכלל לא עשו שום דבר. והעיראקים, חברים, העיראקים, כבשו את הקיבוץ הידוע שכם והגיעו לקיבוץ הידוע ג'נין. נו, אם ככה מנהלים מלחמות, אז מה אתם רוצים, שלא תקום מדינה? חברים יקרים, הערבים לא רצו לסכן את צבאותיהם. למה? כי זאת לא היו מדינות דמוקרטיות, ומה שהבטיח את השלטון היה הצבא. וזה במידה מסוימת, לא במידה מסוימת, זה עד היום ככה. עכשיו בואו ניקח את המספרים ובזה נגמור. כל כוח הפלישה הערבי מנה 30,000 איש עד סוף המלחמה. צהל בסוף המלחמה 120,000 איש. נו, חברים, כמה שאני יודע חשבון, כי מתמטיקה לא צריך להגזים, זה אני לא יודע. אבל כמה שאני יודע חשבון, 120,000 זה פי 4 מאשר 30,000. נו, אם הרוב היו יהודים, אז עכשיו תרצו משהו אופטימי. אז אני גם אסיים עם משהו אופטימי.
חברים, מי שניצח את המלחמה, את מלחמת העצמאות, ואם מותר לומר את כל מלחמות ישראל אחרי זה, זה לא מפקדי ההגנה ולא מפקדי צה"ל. אם אני לוקח את כל הרמטכ"לים, חבל שהם היו, אבל לא היו אחרים, לא היו יותר טובים. מי שניצח מלחמת העצמאות, קודם כל, זה הלוחם הטקטי הישראלי שהייתה לו מוטיבציה אדירה. יש אומרים שיורדת או לא יורדת, בסדר, תמיד בזמן אמיתי יש ויכוחים. אבל אם אני מסתפק במלחמת העצמאות, במלחמת העצמאות הלוחמים והדרג הטקטי, זאת אומרת לוחמים, ממקפים, ממ"מים עד ממפאים, פשוט הקריבו את עצמם, הקריבו את עצמם. וצריך לומר עוד משהו, שהמשפחות השכולות לא בכו ולא יללו ולא באו בטענות וקיבלו את הדין. כי תראו, הבעיית המשפחות השכולות, אני רוצה להגיד לכם משהו, היא לא העניין הזה שכאילו אסור לבכות, אסור לצעוק, אלא זה לחץ על השלטונות. זאת אומרת, אם צועקים וצווחים והולכים לטלוויזיה והולכים לרדיו ואומרים איך עשו את זה ואיך עשו את זה ואיך עשו את זה, אז ראשי המדינה אומרים, אז מה פתאום נכבוש את עזה, אז מה פתאום נחסל את החמאס, ואז נפסיד בבחירות וכיוצא באלה. במלחמת העצמאות, הציבור כולו היה חדור מוטיבציה, היה מוכן לשלם את המחיר, המחיר היה גבוה, הסכימו שזה מחיר שהמדינה עולה, אבל הדבר העיקרי לדעתי, לעניות דעתי, הוא לא זה. הדבר העיקרי, חברים, שבכל המלחמות בהיסטוריה וגם במלחמות שלנו מנצח מי ששולט בטכנולוגיה הצבאית. ומה לעשות שהיהודים הם אומה טכנולוגית ברמה גבוהה והערבים הם ציבור טכנולוגי ברמה הכי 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 למטה, ומי שניצח זה היכולת הטכנולוגית והארגונית היהודית, שהיהודים היו מאורגנים, הערבים לא היו מאורגנים, היהודים ידעו לייצר כלי נשק, הערבים לא ידעו לייצר כלי נשק, היהודים ידעו לקנות נשק מכל העולם והערבים לא ידעו לעשות שום דבר. זאת אומרת, במילים אחרות, המוח היהודי ניצח. והשאלה נשאלת, איפה נעצר המוח היהודי בפיקוד הצבאי? הנושא הזה, חברים, אני חקרתי לאחרונה. טוב, תודה רבה. תודה רבה לאורי מילשטיין, שכסה להשאיר אתכם עם שיעורי בית, נכון? זה אפשר.